לכולם. בפעם הקודמת אנחנו דיברנו על זה שבבית קודש הקודשים, בסמל המרכזי שנמצא בתוך בית המקדש, בקודש הקודשים, זה הקרובים, שבו הוא בעצם מסמל את החיבור בינינו לבין הבורא, ואת כל המהות, את כל הסיבה למה נוצרנו, למה התכלית, וגם איך להגיע לתכלית, איך הדרך היא להגיע לתכלית. וכעת נראה איך. כשהשם יצר את האדם, הוא יצר אותו זכר ונקבה ברעם. אומרת הגמרא, הוא יצר אותם דו פרצופים. לאחת השיטות. דו פרצופים, זאת אומרת שאמרנו מצד אחד הוא היה פנים של זכר, ומצד אחד היה פנים של נקבה. ואחר כך הוא הפריד אותם. לא טוב ידעת האדם לבדו, עשה לו עזר כנגדו, והשם ניסר אותם באמצע, בגב, ומהאישה, ובמקום הגב הוא פשוט סגר והסגור בשר תחתנה, הגב היה חשוף, ואת האישה הוא יצר אותה ואיבן, הוא בנה אותה וידיים, רגליים והכל. השאלה היא, למה? למה בהתחלה הם היו שלמים ואחרי זה נפרדו? תשובה פשוטה, למה הם היו בהתחלה שלמים? כי המטרה היא שהם התחברו. והיו לבשר אחד, המטרה שהם התחברו בך ועזב איש את אביו ואת אמו ודבק באשתו, והיו לבשר אחד, המטרה היא בסוף להתחבר בחזרה. וכן שאלה שאלה, אז למה מההתחלה, זה הסיבה, רק שנייה, זה הסיבה שעשינו אותם מחוברים מההתחלה. כיוון שדרך כל יצירה לחזור לשורשו, לחזור למקורו, וכיוון שאדם, אדם וחווה היו מההתחלה מחוברים, לכן הרצון שלהם היא להתאחד בחזרה, וכדי שהאיחוד יהיה חזק ואמיץ, אז לכן מכתחיל השם עצור אותם מחוברים, כדי שאחרי זה הם ירצו מאוד לחזור ולהתחבר, ושהחיבור, כשהם יתחברו, החיבור יהיה עמוק וחזק. אז שוב נשאלת השאלה, אם כן, אז למה הפרדת אותם? אם כל המטרה היא בסוף בעצם שהם יתחברו בחזרה, אז מלכתחיל תשאיר אותם מחוברים, וזהו, למה אחרי זה פיצלת אותם? חוץ מזה, מובא בזוהר שכשאדם, כשהשם ניסר את אדם וחווה והפריד אותם, אז גם הוא ניסר את כל הנשמות שהיו בכיס הנשמות. יש מקום שקוראים לו כיס הנשמות, ששם היו כל השישים ריבו נשמות ישראל, וכשהוא ניסר את אדם וחווה והפריד אותם, אז פשוט הוא גם חילק את כל הנשמות לשתיים. אז אם נדמיין את הנשמה ככדור של אור מהיר, כן? אז כשהוא חתך את הנשמה וניסר אותה לזכר ונקבה, לפני זה הייתה מאוחדת, זה היה זכר ונקבה ביחד. וכשהוא ניסר אותה, אז הוא לא ניסר אותה בקו ישר, אלא הוא ניסר אותה בצורה כזאת. זאת אומרת, שאם האומן נשים אותה בקו ישר, אז לזה היה 50% רגש, לזה 50% רגש, 50% שכל, 50% שכל. המידות והתכונות היו שווים לגמרי. ההתאמה הייתה חלקה, לגמרי. אבל כשהוא ניסר את זה בצורה כזאת, אז מה שקרה שלגבר יש יותר שכל, הוא חושב, הוא יותר אדם חושב, הוא יותר קר, שכלי וקר, כאשר האישה היא מאוד רגשנית. אצלה אחוז הרגש הוא גבוה, אצל הגבר אחוז הרגש הוא נמוך. וככה לגבי כל המידות, השוני שנהיה בין הגבר לאישה, הוא נהיה ענק. דרך אגב, אחד הפרשים אומר שבעצם אין כל הבדל בין זכר לנקבה, הם בעצם אותו בן אדם, כל ההבדל הוא במינונים של המידות. זה כל ההבדל. אבל כיוון שהמינונים הם כאלה גדולים, ההבדלים הם כאלה גדולים, עד כדי כך שהגמרא קוראת להם עם אחר. שהגברים זה עם אחר והנשים זה עם אחר. זה פשוט כבר שני עמים שונים. הם כל כך נפרדים אחד מהשני, שכבר כמעט אין סיכוי שהם יצליחו ביחד. וידוע הסיפור עם המטרוניתא, שנראה לי שאלה את רבי ישמעאל, מה אלוקים עושה מאז בריאת העולם? מה הוא עושה? אז הוא אמר לה, הוא יושב ומזווק זיווגים. אז הוא אמר לו, יושב ומזווק זיווגים? אני בקלות יכול לזווק זיווגים, מה הבעיה?
יש לי 1,000 עבדים, 1,000 שפחות, הדביקה אותם אחד לשני, בלה, נגמר, הנה עשיתי עכשיו 1,000 שידוחים. ולמחת בבוקר אומרתה, אומר מדרש, זה הגיע פצוע בראשו, ברגלו, הלכו מכות כל הלילה, כסח, אין שום סיכוי, לא הצליח, למחרת כבר הכל התפוצץ. אז היא אמרה לו, יפה אמרת. אז המהר"ל מסביר ש... מה העניין שהקדוש ברוך הוא יושב ומזווק זיווגים? זה לא שהוא יושב עכשיו ואומר, רגע, את זה אני אתחבר לזה ואת זה אני אתחבר לזה. זה הכל גלוי וצפוי מששת ימי בראשית, הוא לא צריך לשבת עכשיו ולתכנן תוכניות. אלא העניין הוא שהיא שאלה אותו, אם אלוקים מתערב בבריאה, כשהוא ברא את העולם בששת ימי בראשית, הייתה התערבות מעשית ממש בבריאה. אחר כך נגמר, אין התערבות. השאלה, זה הייתה השאלה שלה. האם הקדוש ברוך הוא ממשיך להתערב כל רגע בבריאה, וכל הזמן משמר אותה ודואג לה, או האם הוא פעם אחת יצר אותה ונגמר, והוא יותר לא פעיל, לא פעיל יותר לא, לא, לא כל הזמן מהווה ומשמר את הבריאה. אז לכן הוא ענה לה, יושב ומזווק זיווגים. איפה אנחנו רואים שהוא באמת משמר והוא פעיל? איפה במקום הכי חזק שרואים את זה? באמת, הקדוש ברוך הוא באמת כל הזמן מהווה את הבריאה ומשמר אותה ומפעיל אותה. ואיפה אנחנו רואים את זה? במזווק זיווגים. שזה המקום שאין שום סיכוי, על פי דרך הטבע, לשתי בני זוג, להתקיים ביחד, ושיהיה הרמוניה מושלמת, שהם יצליחו, שיתקדמו, ושיהיה בית איכותי ומושלם. אין סיכוי שזה יקרה. כי הם כל כך שונים אחד מהשני, זה שתי עמים שונים, שאין סיכוי שזה יקרה. ואם זה קורה, זה סימן, שהקדוש ברוך הוא מתערב כל רגע בבנייה של הזוג הזה, והוא משמר ומקדם ודואג לה. לכן אותו דבר בבריאה. מה אנחנו רואים מכאן אבל? אנחנו רואים שהמציאות היא שאין כמעט סיכוי לשני בני זוג, שהם שני עמים שונים לחלוטין, עם הבנות שונות, השקפות שונות, המחשבות שונות, הכל שונה. אין להם סיכוי בעצם להצליח ביחד. אז אם ככה נשאל את השאלה בזעקה, אז למה? אז למה השם יצר את זה בצורה כזאת? למה לא חתך את זה ישר, הם יהיו דומים אחד לשני, התחברו אחד שתיים? למה השוני כל כך גדול? הרי מה הוא אמר? ועזב ישי את אביו ואת אמו ודבק באשתו והיו לבשר אחד. המטרה היא שהתחברו והתאחדו בחזרה. אז אם זו המטרה, למה הוא הקשה עליה? למה הוא עשה אותה כמעט בלתי אפשרית? וכדי להבין את זה, צריך להבין מה המהות הבריאה. בכלל, למה השם יצר אותנו? מה המטרה של העולם הזה? אז אומר הרמח"ל, שכיוון שהשם הוא טוב, ומדרך הטוב להיטיב, אז עלה ברצונו להיטיב עם הנבראים. לכן הוא יצר נבראים כשהמטרה הוא להיטיב להם. וכמה להיטיב להם? כמה? הכי הרבה שיכול להיות. כיוון שאם ניקח, בא אני, דופק בדלת של איזה עשיר, מבקש נדבה, פותח את הדלת, הילד הקטן שלו, ילד בן 12. אומר לו, בשביל מה, באת אבא בבית? אומר לו, לא, אבא יצא, אבא עוד מעט יחזור. אז הוא בא ללכת, אז אומר לו, רגע, עצור. תגיד לי, אתה שליח, אתה באת לאסוף למישהו, תגיד לי, מה הבעיה, מה יש? אמר לו, תשמע, זה לא, אתה לא תוכל לעזור לי. לא, בכל אופן, תגיד לי. אמר לו, תשמע, יש פה איזה קלה, נהיה יתומה וזה, צריכה להתחתן, אין לה מה. אמר לו, חכה רגע, רץ לחדר, הלך, לקח את הקופת חיסכון שלו, שבר אותה, אסף את כל המטבעות, אמר לו, בוא, זה מגיל 9 עד עכשיו אני אוסף, זה כל מה שהצלחתי לאסוף, יש שמה, $99.02. ככה הכל. מה אתה אומר, וזה, ולא נעים, ומה, ותודה רבה, וכל הכבוד לך, ויפה. והלך. אחרי כמה שעות חוזר העשיר, והשליח חוזר. גם הוא דופק בדלת, פותח לו העשיר, מה אתה רוצה, מה רצונך? אז הוא מספר לו שוב, קלה יתומה וכו'. העשיר מוציא שטר של $100 מהכיס, הוא אומר לו כך, ושלום. עכשיו השאלה, אני אשאל אתכם, מי יותר שלם פה? מי עשה מעשה יותר גדול? האם האבא, שהוא בעצם נתן שטר של $100, הוא נתן סכום יותר גדול,
הוא הילד שנתן את, כל, את ה-99 ושתי סנט שלו. מה טענו? ודאי שהילד. למה הילד? כי הילד נתן את כל מה שיש לו. הוא נתן את הלב שלו, הוא נתן את הכל. העשיר בשבילו $100 זה גרושים, בשבילו זה נחשב שתי סנט. לפי העושר שלו הוא היה אמור לתת הרבה יותר. זאת אומרת, כשאנחנו מדברים על נתינה, הנתינה נמדדת לפי היכולת של הנותן. אם היכולת של הנותן ענקית, לפי זה אמורה להתבצע הנתינה. אם כן, כשהשם רוצה לתת לנו, וכמה הוא ייתן? לפי היכולת שלו. היכולת שלו מוגבלת? היא לא מוגבלת. אז לכן כמה הוא ייתן? אין סוף. לכן העולם הבא הוא נצחי והוא אין סופי, שהנאה כל הזמן רק הולכת ומתגברת. אז השם רצה לתת לנו את הכי טוב שאפשר. מה הכי טוב? אומר הרמח"ל, הוא בעצמו. השם הוא מקור הטוב, הוא מקור כל העושר, ההנאה. כל דבר טוב שיכול להיות, הוא המקור להכל. הוא הטוב בעצמו. וכיוון שהשם רצה לתת לנו את הדבר הכי טוב, אז הוא בעצם נותן לנו את עצמו. מה זאת אומרת הוא נותן לנו את עצמו? דוגמה לשמש. יום גשמי, קר, סגרירי, פתאום יוצאת השמש מבין העננים, אנחנו מרגישים תחושה חמימה, נעימה. ככל שנתקרב לשמש, יותר נהנה ממנה, יותר נחוש חמימות ונעימות. אמנם, אי אפשר להידבק לגמרי לשמש, כי אז נשרף. גם להשם אי אפשר להתאחד בצורה, כי השם אש אוכלהו. אבל ככל שאתה מתקרב להשם, ככה אתה יותר נהנה ממנו. ככל שאתה קרוב למקור של הטוב, ככה אתה נהנה מהטוב, ואתה מתענג על הטוב. איך מתקרבים אליו? על ידי שמדמים אליו. אתה נהיה דומה לו. אומר המדרש, מה הוא רחום הפתח רחום, מה הוא חנון הפתח חנון, אתה מדמה למידות שלו, בזה שאתה מדמה אליו, ככה אתה מתקרב אליו. ככל שתתקרב אליו יותר, ככה יותר תהנה ממנו. וכיוון שהשם רצה שנדמה אליו, אז הוא יצר אותנו בצלם אלוקים. נעשה אדם בצלמנו כדמותנו. צלם אלוקים, צריך להבין, הצלם אלוקים שהוא נטע בתוכנו, זה רק בכוח ולא בפועל. זאת אומרת, יש לנו אפשרות להידמות לבורא. אנחנו לא נולדנו דומים לבורא, יש לנו אפשרות בכוח בתוכנו של צלם אלוקים שאנחנו יכולים להידמות לבורא, אבל אנחנו עלינו מצווה על להוציא את זה לפועל. בידינו, בבחירה שלנו, אנחנו צריכים להוציא את זה לפועל, ובאמת להידמות לאלוקים. דרך אגב, הצלם אלוקים עצמו, הצלם, רוב המפרשים מסבירים שהצלם זה השכל. שעל ידי השכל אנחנו יכולים להתחבר לבורא, השכל וידע אותי. דרך זה אנחנו באמת מתחברים לבורא. אבל זה דבר שהוא רק בכוח ולא בפועל, ואנחנו צריכים להוציא אותו לפועל. אז אנחנו אמורים להידמות לבורא בכל החלקים שלנו. יש בנו נפש, רוח, נשמה. ואנחנו אמורים להידמות אליו בכל החלקים שלנו. ובשיעור הבא בעזרת השם נראה איך אנחנו נדמים אליו.